שלום, אנחנו נחכה איזה רגע. ניתן לאנשים להצטרף. בינתיים אני אספר ותוכלו לראות את זה אחר כך כשתגיעו. שלום, אני ליאני. אנחנו עוד איזה כמה רגעים נתחיל. אנחנו מדברים היום על האדמה. שלום, ניתן עוד רגע לאנשים להגיע. אני מאוד מתרגשת להיות פה. זו פעם ראשונה שאני משדרת בלייב, גם בקבוצה הזאת וגם בכלל, אז תהיו סבלנים איתי. זה מעניין לדבר אל הקהל הפתוח בלי לראות אתכם. זה מאתגר ומסקרן. אז היי, אני ליאני, והצטרפתי לקבוצת המנחים של הקבוצה המקסימה הזאת. נורית הזמינה אותי והקשבתי פה לכמה הרצאות, ואת לי ממש מעניין ומקווה שגם לכם. אז קצת על עצמי. אני התחלתי את הכשרת הטיפול שלי ממקצועות של גוף ונפש, ובמקביל ובנוסף לאט לאט הוספתי עבודה עם אנרגיה ותודעה, וגיבשתי את כל הדברים שלמדתי. ראיתי שזה ממש מסתדר לי יפה עם 4 האלמנטים. זאת הגישה שאני עובדת איתה כרגע, ואני לומדת ממנה הרבה. אז הייתי שמחה לחלוק איתכם. אז החלוקה ל4 אלמנטים היא בעצם איזושהי מטאפורה, כן? כי יש המון שיטות חלוקה. יש כאלה שמחלקים לצ'קרות, למשל עבדתי הרבה שנים עם צ'קרות. יש כאלה שבעבודה עם אלמנטים רואים ושומעים ממש מצוין. איזה כיף. תקרישה. אז היא בעצם החלוקה לאלמנטים, כמו אלמנטים של כימיה, כן? שמהם כל דבר מורכב מהם. אז בעצם גם אנחנו וגם העולם שמסביבנו, כולו מורכב מ4 האלמנטים האלה. אדמה, מים, אוויר ואש. כן, אז יש שיטות שעובדות עם יותר אלמנטים, יש מקומות שמדברים על עץ כאלמנט ומתכת, חלל, וזה שאני מתמקדת בחלוקה הזאת לא אומר שחלוקה אחרת היא פחות נכונה. כן, החלוקות האלה הם בסך הכל הדרכי גישה שלנו, כלים בשביל להתבונן על עצמנו ועל העולם. כן, אז יכול להיות מה שנכנס בתוך אלמנטים אחרים כנראה מתחלק אצלנו. הנה שאר האלמנטים. אז אני אגיד שוב שלום למי שהצטרף עכשיו. אני ליאני ואנחנו מדברים על 4 היסודות. אז 4 היסודות מתחברים לנו גם ל4 כיווני שמיים. כן, וכל אחד מהם מלמד אותנו משהו על עצמנו. אז האדמה היא מדברת על הבסיס והיציבות שלנו. כל דבר מתחיל מהאדמה. בשביל לבנות משהו אני צריכה אדמה יציבה כדי להיות עליה. האדמה היא העולם של החומר, היא העולם גשמי. היא היסוד הכי דחוס מבין כולם. כל דבר שאני יכולה להחזיק אותו הוא אדמה.
מוצק, זה המצב צבירה שמשוייך לאדמה. כן, אז כל האסוציאציות שעולות לנו עם מוצקים באדמה ועם דברים שאפשר להחזיק עם האדמה, שאפשר להישען עליה. אני אשמח להתחיל ממדיטציה קצרה, ככה אני אוהבת להתחיל את הסשן שלי, אני חושבת שזה ממקד גם אתכם וגם אותי, בעיקר. ואני יודעת שאנחנו מעט אנשים ומישהו יצטרף באמצע. אני מקווה שפשוט ייכנס איתנו למדיטציה. אז פשוט תעשו לכם רגע בנוח, כן, תשבו בצורה שנעימה לכם, או אתם שוכבים. רק רגע לעצום עיניים. לעצום עיניים ולשים לב לנשימה. מאיפה הנשימה שלי נכנסת ומאיפה היא יוצאת. איך הגוף שלי מונח על הכיסא, על המזרן. נקודות ההישענות. יש חלקים שנוגעים בכיסא ומרפים ונשענים עליו, ויש חלקים שהם יותר מחזיקים. שים לב למגע של הבגדים שלי עם האור, המגע של האור עם האוויר. אנחנו במדיטציה רגע של להתחבר לאדמה, אז אתם מוזמנים. מי שיצטרף, תעשו לכם בנוח ולעצום רגע עיניים. ברגע של להתחבר לגוף שלנו, להקשיב לנשימה. לשים לב למנח של הגוף. ומתוך הנקודות האלה בגוף שלי שנשענות, הנקודות שבחיבור עם הקרקע, אני מזמינה אותנו לדמיין שורשים. שורשים שנשלחים מאיתנו אל תוך האדמה. אנחנו מדמיינים שורשים, אפשר לדמיין אותם יוצאים מכפות הרגליים שלנו, תחתית האגן. יוצאים ונשלחים למטה, למטה. דרך כל העקומות שמתחתנו. אל האדמה. מדמיינים את השורשים יוצאים מאיתנו אל האדמה. אפשר לראות או להרגיש או לדעת את התנועה הזאת של השורשים, איך הם מתפצלים, מה הצבע והעובי שלהם. כמה עמוק וכמה רחב הם מגיעים. איך להרגיש את החיבור הזה אל האדמה, את היציבות שהשורשים שלי נותנים לי, איך זה מרגיש להיות נטועה בקרקע. ולהרגיש את ההזנה שהשורשים שלי שואבים מהאדמה אליי.
להרשות לעצמי להרגיש את הגוף שלי ואת השורשים, את התנועה של השורשים ככל שהם מתחפרים לאיתם ומתפרסים. ואת התנועה שבתוך השורשים, מהאדמה אליי, ההזנה והמשאבים שהיא שולחת אליי. אני מזמינה אתכם להמשיך להיות מחוברים לשורשים האלה, להמשיך להרגיש אותם, שלום למי שיצטרף, לכל אורך המשך השיחה שלנו על האדמה. אם אתם רוצים, אתם יכולים לפקוח עיניים, קצת לחזור. הנה זה האדמה, היא נותנת לנו את היציבות ואת השייכות, את הזכות להיות קיים. היא משויכת למשפחה שלנו. כן, וכמו שהרגשנו, האדמה נותנת לנו הזנה. כן, האוכל שלנו מגיע מהאדמה. זה גם כל מה שקשור לאוכל ולכסף, לקיימות ולהישרדות. כן, דבר ראשון זה הישרדות. אם אני מרגישה שאני מספיק כסף או אוכל בשביל לשרוד, אם אין לי מקום להיות בו, אז אני לא יכולה להוסיף על זה עוד דברים, בשביל זה הבסיס. האדמה היא גם האמון שלנו בעולם, האמון והפחדים מצד שני. אנחנו מדברים על אדמה. כן, אז מה שיש לנו בצד השני של האמון זה הפחד. הפחדים העיקריים שמקושרים לאדמה זה הפחד מהמוות והפחד מאיבוד שליטה. אנחנו מפחדים להפסיק להתקיים, להפסיק להיות רלוונטיים, להפסיק להשתייך לחברה שאנחנו נמצאים בה. האדמה זה הבית שלי, הבתים שאני שייכת אליהם. האדמה מבחינה קבלית מדברת על הגוף. יש לנו איזשהו סולם שהוא בין האדמה לשמיים שבונים לנו 4 היסודות. האדמה מייצגת את הגוף, המים את הנפש, האוויר את הנשמה, והאש את התודעה האלוהית. כן, אז הגוף שלנו הוא מקושר לנפש בצורה בלתי נפרדת. כן, כמו שהמים מונחים על גבי האדמה בכדור הארץ, כמו שהמים זורמים בתוך הגוף שלנו, שהוא אדמה פיזי. כמו שהמים מחלחלים אל תוך האדמה. כן, אז אדמה זה הגוף שלנו, כל הצרכים הפיזיים, כל עולם החומר והמימוש. כן, כל דבר, גם כשאנחנו מביאים אותו מלמעלה ומקשיבים, כמו שדובר פה מאחד הלייבים, אנחנו צריכים לממש בשביל להביא את זה לאדמה. כן, אז אנחנו עוברים, ההשראה והרעיונות שלנו מגיעים מהאש, אז אנחנו מפתחים אותם ומצליחים לקבל מבט ברור עליהם באמצעות האוויר ולעבד אותם רגשית דרך המים, ואנחנו מוצאים אותם בפועל דרך האדמה, באמצעות האדמה. תחשבו שכל הדברים שאנחנו מורכבים מהם פיזית הם מהאדמה, כל החלקיקים שלנו חוזרים מהאדמה.
גם אחרי שאנחנו מתים, אבל גם כל הזמן, כן? התאי אור, כל הזמן נושרים לי תאי אור, הם חוזרים לאדמה. החלקיקים של האטומים שאני מורכבת מהם, חלק יכול להיות היו במפץ הגדול, וחלק היו על דינוזאור בממותה. כן, החלקיקים של האדמה מתפרקים ומתרכבים מחדש, בשביל ליצור אותנו, בחומר הגלם שממנו אנחנו נוצרים. אז דיברנו קודם על אמון והתמסרות מול הפחד. אז כשתינוק נולד, הוא לא סומך על העולם, מן הסתם, וכל פעם שהוא חווה רעב, או שצמא, או שמשהו לא נוח לו, כן, שהוא מלוכלך, או שיש איזה רעש, אז הוא בעצם מפחד שהוא עומד למות. כן, כשהוא רעב, הוא מרגיש שהוא עומד למות מרעב, הוא לא יודע עדיין שיבואו וידאגו לו, ובאמת הוא עוד לא יודע שבאים הבאה ומאכילה אותו, מרגיעה אותו, מחליפה לו חיתול, או מה שהוא צריך. הוא עוד לא יודע שזה מגיע מאמא בשלב הזה. הוא בעצם סומך על העולם. כן, הוא סומך על זה שהוא היה צריך משהו, וניגשו אליו. כן, וזה לוקח הרבה פעמים, אבל עם הזמן, ככל שמגיעים אל התינוק בזמן שהוא לא יותר מדי מתסכל, אז הוא מתחיל לבנות אמון בעולם, והוא יודע שהצרכים שלו יסופקו. כן, זה אספקט אחד של אדמה. ואמון והתמסרות זה משהו שהוא מאוד קשה לנו, כי מלמדים אותנו לפחד כל הזמן ממלא דברים. מלמדים אותנו לא לסמוך על זרים ועולם מסביבנו, על בוסים שלנו, כן, לחפש את המניפולציות האלה בכל מקום. ואמון והתמסרות זה שלב בסיסי חשוב גם לעבודת רוח. לדעת להתמסר לתנועה כשהיא מגיעה דרכי. הנה, זה גוף, אני מוצאת אותו הרבה פעמים גם מתורגמן על מה שקורה, מכל התנועות האלה, נעשה ונשמע. הרבה דברים מגיעים אלינו דרך הגוף, אני למשל שאני גם קינסתטית, זה אומר שאני מקשיבה לאנרגיה ולמה שמגיע מלמעלה, אני יותר קודם כל חובה את זה בגוף. יש אנשים שהם יותר ויזואליים, שהם רואים, יש אנשים שהם אודיטוריים, שהם שומעים או פשוט יודעים. אצלי זה מגיע דרך הגוף, כן, אז הגוף ממש מתורגמן, מאוד משמעותי אצלנו. כן, אז עולם החומר והגשם והיציבות. הכיוון של האדמה הוא למטה ופנימה, הוא התכנסות. האדמה מתגבשת ומתחזקת. ואני רוצה לספר לכם על העבודה של וילהלם רייך, שהוא האבא של הפסיכותרפיה הגופנית. בעצם הוא הראשון שהתחיל לדבר על הגוף כשעל הנפש, על זה שהגוף זוכר, שלנו מי שהצטרף. הגוף שלנו זוכר דברים שחווינו, אנשים לנו, בתוך הגוף כן כל מיני טראומות או כל מיני חוויות שעברנו וקיבצו אותם. הן נשארות פה, הוא עשה ניסוי עם המבות, שזה יצור חד תאי, יש לו תא אחד, והוא חשמל אותם, והוא ראה שכשהוא נותן את השוק החשמלי אז הן מתכווצות, ואחרי כמה רגעים הן מתרחבות, אבל הן אף פעם לא מתרחבות לאותו גודל שהן התחילו ממנו. כן, תמיד משהו בקיבוץ הזה נשאר. אז אנחנו נושאים עלינו את כל הקיבוצים האלה, כן, שאספנו במשך חיינו, מכל החוויות. כל פעם שמישהו נזף בי, או שכן נכנסתי למקום, הרגשתי לא שייכת וזהות, או שמשהו הפחיד אותי.
כל זה קימוצים כאלה שנשארים בנו. והוא קורא לזה שריון, השריון של הגוף שלנו. כי כשאנחנו מתכווצים אז השריונים נהיים קשים למגע. והשריון, אנחנו עטינו אותו למטרה מסוימת, כן? השריון הוא שכבת הגנה בעצם. הוא מתגבש שם בשביל להגן עלינו, כי לא יכולנו להתנהל בתוך הסיטואציה שהיינו בה. אז התכווצנו והגענו והתקשחנו. וואו, איזה כיף, כל הלייקים והאהבות החמודים. פתאום קיבלתי אותם בבום, בגל. כן, ושריון, כשהוא נשאר הרבה זמן, אז הוא יכול גם להחליד, והוא יכול גם להגביל את התנועה. כן, אז כשאנחנו לא צריכים את ההגנה הזאת, יעזור לנו אם נלמד להוריד את השריון, כן, כדי שיהיה לנו פחות מסורבל, כדי שנצליח להיות חשופים גם. ובשביל זה אנחנו צריכים את האמון. בעצמי, בעולם. במשאבים שלי, כן, כל העבודה של משאבים ויכולות קשורה לאדמה. כן, אז אני מזמינה אותנו, אני רוצה לתת לנו קצת טעימה חווייתית, בנוסף לידע שדיברנו עליו קצת. ובאמת כל אלמנט זה עולם שלם ואפשר לדבר ולהתעסק איתו שעות. אני מוסיפה גם את החוויה כי מהדרך שלי אני לומדת הכי טוב כשאני חווה את זה בגוף, ואז זה יכול להוריד את ההבנה מהראש אליי, להפנים, כי רק לדעת, ולא תמיד מספיק. אז נעשה התמקדות קצרה, גם נשים לב קצת לקיבוצים ולהחזקות שלנו, וגם נלך לפגוש מקום שנקרא המקום הבטוח שלי. המקום הבטוח שלי זה מקום שאני יכולה ללכת אליו, כן, המקום בדמיון שלי, שאנחנו נבנה. ואני יכולה ללכת אליו כשאני צריכה מרחב, להיות עם עצמי ולעבד ולהסתכל על דברים, או לנוח, או לבכות, או לצחוק, או לרקוד, או מה שבא לי, שאני צריכה מרחב שהוא יהיה פרטי שלי. זה מקום שרק לי יש גישה אליו, ואין בו אף אחד אחר. אז אני מזמינה אתכם לעשות לעצמכם נוח. אני ממליצה לשכב, אבל אם מה שנוח לכם זה לשבת, זה גם בסדר. זה פשוט לשכב. ולראות מה אני צריכה כדי שיהיה לי נעים עכשיו. ולעשות לעצמי נוח. ולהרשות לקרקע להחזיק אותי. אפשר להחזיר שוב את תשומת הלב לנשימה. שים לב מאיפה היא נכנסת ומאיפה היא יוצאת. להרגיש את השורשים שלי שהתחברנו אליהם מההתחלה. אני מזמינה אתכם בשאיפה הבאה לכווץ את רגל ימין.
מוזמנים לשכב, לעשות לכם בנוח. בשאיפה הבאה אנחנו נכווץ את רגל ימין לאט לאט, תוך כדי שאנחנו מכניסים את האוויר. את הכף רגל, את השוק, את הירך, את הישבן. כשאנחנו מגיעים עם האוויר עד הקצה, אנחנו מחזיקים קצת. ובנשיפה מרפים לאט, לאט, לאט. קבוצים, מחזיקים ומרפים. ואותו דבר עם הרגל השנייה. אני שואפת וכבדת את כל החלקים של הרגל. מחזיק. להרפות. אנחנו עוברים ליד ימין. אנחנו בשאיפה מכווצים את כף היד והאצבעות, את הזרוע, את האמר ואת הכתף גם. עד הסוף, מחזקים. שחרר לאט לאט. עד רגע. אנחנו עוברים ליד השנייה. אנחנו נכווץ. כפות הידיים, האמר, הזרוע, הכתף. אפשר לשים לב, אולי יש חלקים אחרים שמצטרפים לקיבוץ בלי שהתכוונו. ונשיפה לאט לאט. בנשימה הבאה אנחנו נכווץ את הצוואר ואת הפנים ואת הראש. כל השרירים הקטנים של הפנים, הרשת והעיניים, האף, הסנטר, האוזניים, כל השרירים הקטנים של הגולגולת, יש לנו מלא מלא שרירים. נשיפה, אנחנו לאט לאט מולפים. בנשימה הבאה אנחנו עוברים לכל המרכז של הגוף שלנו. החזה, הבטן, הגב, שכמות, האגן, הכתפיים מצטרפות, קבצים, מרפים. ועוד פעם אחת כזאת, אנחנו מוזמנים להצטרף, מי שנכנס עכשיו, לשכב, לעשות לכם בנוח, אנחנו בהרפאיה של הגוף, התחברות למקום הבטוח שלנו. שאיפה אנחנו מכווצים את כל הגוף, ידיים, רגליים, כפות ידיים, אגן, כתפיים, לסתות, צרעפת, חזה. בנשיפה אנחנו מרפים לאט לאט. רק לשים לב מה שלום הגוף שלי עכשיו. מה השתנה במנח של הגוף שלי, בנשימה. ואם אני מזהה שיש עוד מקום בגוף שלי שהוא מכווץ, מקומות, אפשר עכשיו בשאיפה לכווץ. כשאנחנו מגיעים לאוויר פנימה, אנחנו מחזיקים.
ובשאיפה לאט לאט מרפא. רק להרשות לעצמי להרפות ולתת לגרביטציה להשפיע עליי, למשוך אותי כיוון האדמה. עכשיו אני מזמינה אתכם לדמיין שביל. השביל הזה הוא מוביל למקום הבטוח שלי, למקום שהוא רק שלי, מקום שאליו אני הולכת. אני רוצה שקט, אני רוצה להרגיש מוגנת ושייכת. וככל שאנחנו מתקדמים על השביל הזה, לשים לב מה הרוחב שלו, ממה הוא עשוי, אם ישר או מתפתל, איזה צבעים יש מסביב. ובסוף השביל הזה יש דלת או שער. ורק מסתכלים עליו לראות אם הוא דלת אחת או כפולה, או עץ או מתכת או משהו אחר. אולי הדלת היא בתוך חומה או שהיא פשוט עומדת בפני עצמה, לא מחוברת לכלום. ויכול להיות שאני רואה את זה ממש כתמונה, ויכול להיות שאני מרגישה את התחושה בתוך הגוף שלי, ויכול להיות שאני פשוט יודעת. אז אנחנו רק מדמיינים את הדלת הזאת, הדלת שמובילה למקום הבטוח שלי. לאט לאט אנחנו שולחים את היד אל הידית. פותחים את הדלת, ונכנסים, ויוצאים לתוך המקום הבטוח. זה יכול להיות מקום שאני מכירה מהחיים שלי, וזה יכול להיות מקום שאני רואה פעם ראשונה. והוא יכול להיות מאוד מציאותי, או שהוא יכול להיות דמיוני לחלוטין. ושים לב מה אני רואה מסביב, ממה מורכב המקום הבטוח שלי. איך הטמפרטורה שם, התחושה של האוויר. ובמקום הבטוח שלי אין שערות ואין מזג אוויר שאני לא אוהבת. שם רק מה שאני מסכימה שיהיה שם. ואולי אני בטבע, אולי אני במקום סגור. לראות איזה צבעים יש, איזה אזורים שונים, איזה מרקמים. ובתוך המקום הבטוח שלי אין אף בן אדם אחר, ואף חיה שאני מכירה אישית. אז אם עולה מקום כמו להתקרבל במיטה עם בן זוג שלי, אז בואו נשנה.
משהו שהוא יהיה שלנו והוא לא יהיה תלוי באף אחד אחר. כשאני חוקרת את המקום הבטוח שלי, אני יכולה להקשיב לאיזה צלילים יש מסביב, יש מנגינה או קולות של גלים. אפשר לשים לב אם אני עומדת או יושבת או שוכבת, אני בתנועה. ורק להרשות לעצמי לשהות כאן, במקום שהוא רק שלי. אפשר לשים לב מה התחושה שעולה לי בגוף כשאני נמצאת בתוך המקום הזה, המקום הבטוח, שמותר לי להיות בו כל מה שאני רוצה להיות. בתוך המקום הבטוח שלי, שמותר לי להתפרק אם אני רוצה, או לכעוס, או להשתולל, או לרקוד, או לשבת, או לשכב, או לדמום. איפה התחושה הזאת בתוך הגוף שלי? אני מרגישה אותה באזור מסוים. אולי יש שם איזושהי צורה או צבע או מרקם. אולי יש איזו תנועה או איזה דימוי שעולה. כמו עשן סגול או כדורים לבנים קופצים. אולי עולים זיכרונות שמקושרים לתחושה הזו. אנחנו מעגנים את התחושה הזאת בגוף מלשון עוגן, כדי שיהיה לנו את החיבור למקום הזה, למקום הבטוח שלי, כדי שאני אזכור את הדרך חזרה. כן, ואולי יש באמת איזושהי מזכרת שאני יכולה לקחת איתי מהמקום הבטוח שלי, שתזכיר לי אותו, איזה חפץ או תמונה. ואפשר להודות. להודות למקום הזה, לזה שהוא קיים פה בעבורי ומחזיק אותי, ולהודות לעצמי.
על זה שאני מסכימה להיות פה. על זה שאני יוצרת בשביל עצמי את המרחב הזה. בואו ניקח עוד כמה רגעים אחרונים של להיפרד מהמרחב הזה. ונעשה דרכנו לכיוון הדלת או השער שנכנסנו דרכה. ודרך השער אנחנו נגיע לשביל שיחזיר אותנו בהדרגה חזרה לכאן, החדר שאני נמצאת בו, 15 למאי, 2:40 בצהריים. להחזיר את המודעות לתוך הגוף שלי, אפשר להזיז כפות ידיים, כפות רגליים, אולי קצת להתמתח, ואם אני רוצה להישאר קצת בתחושה זה גם בסדר. כן, אז זאת האדמה שלנו, היא גם הגוף, והיא גם הבסיס שלנו, נותנת לנו את הביטחון, מלמדת אותנו המון, יש את כל כך הרבה דברים שאפשר להגיד על אדמה, ואנחנו לומדים אותם כל פעם עוד קצת, ועוד קצת, כל פעם שנשמע, כנס לנו לתוך ההבנה, לתוך הגוף, לתוך ההטמעה, קצת יותר. שמחתי להיות פה ולהעביר לכם את זה, את הטעימה הזאתי מהאדמה. תודה רבה. יום שישי הבא אנחנו נטעם מהאוויר, נעבוד עם הנשמה, נראה איך אנחנו עולים אליה, לקבל מהפרספקטיבה הגבוהה יותר שלה. שיהיה לנו המשך סופש יציב ואוהב ושייך ובטוח. אמן.